אוקיי, okay, חברים, חברות, אתה יודע שאתם מצטרפים לעוד סרטון, אנחנו ב-19.11.2020. שימו לב, מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה, נדבר על כמה דברים. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות, אני רוצה לעדכן אתכם בשתי קניות שעשיתי לתיק, לתיק 2020 שאני בונה פה איתכם, שימו לב. שתי קניות שעשיתי בבורסת תל אביב, תכף אני אעדכן את המספרים, את הכמויות, את השערים. הדבר השני, אולי אם נספיק, נדבר קצת על נורוויג'ה, הנחזקה הגדולה ביותר שלי, שאתמול נפלה ב-8%, נדבר על למה. ישר אחרי שקניתי אותה, החליטה ליפול ב-8%. כן? אוהבת אותי ממש. מתאכזרת אליי יותר נכון. אז ככה, אז בואו נתחיל, חברים. ולפני שאני מתחיל, אם אתם לא רשומים, תירשמו, תעשו לייקט אפילו את הפעמון כמובן. כל מה שאתם רואים בסרטון או בסרטונים לא מהווה תחליף לעוץ מקצועי או המלצה לאשכרה. אנחנו מתחילים עם המניות שאני קונה, שימו לב. המניות שאני קונה, שכבר נמצאות אצלי בתיק, אני פשוט קונה עוד בכסף המזומן שיש לי, ברזרבת מזומן, אני פשוט קונה בקטנה. שימו לב, אז ממה אני קונה? מניית התראו, קודם כל אני מוסיף עוד תשע יחידות, כרגע יש לנו... 81 יחידות, השווי שוק שלנו כרגע במניה הזאת הוא 4,300 ש"ח ואנחנו בהפסד כרגע של מינוס 4.5 שזה כולל עמלות, אגב בואו נראה כמה קניתי פה, יש פה כבר המון המון קניות, כמעט 50 שקלים, שימו לב, עמלות זה עניין שצריך לקחת בחשבון. אני ממשיך לקנות את התראו, בדקתי אותה ואני אוהב את המספרים, אני ממשיך לקנות, אז ככה, אז בואו נוסיף אותה לפני שאני מוסיף, שימו לב, כרגע אנחנו עם 1311.2 רווח פתוח, 0.4 בערך יומי, יש לנו את העסקאות הסגורות, בערך פוזיציות סגורות יש לנו עוד 6,200 שח, של פייסבוק סאנו, סלע, סאוטווסט, אפל ומטה טכניקה. היחידה שנמכרה פה בהפסד זה סלע, כל השאר ברווח. אגב, הרווח פה זה לפני מס. אוקיי, נמשיך. Uh, ככה, אני מתחיל להוסיף את התראו. התראו. Uh, אתם uh, בטח תשאלו למה אני משלם עמלות של עשרה שקלים uh, ולמה לשלם עמלות בכלל אם יש uh, uh, ברוקרים שנותנים לכם לקנות את זה במחירים הרבה יותר נמוכים. אבל זה עניין אחר, אני חושב שאני אדבר uh, על העניין של העמלות בסרטון אחר, אבל בגדול אני חושב שהעמלות גבוהות. מונעות ממכם לעשות שטויות. ככה, ככה אני אה, חושב. תקנו אותי אם אני טועה, יכול להיות, יכול להיות שכן ויכול להיות שלא. אוקיי, אבל זה עניין אה, לסרטון אחר. עכשיו אנחנו מוסיפים את התראו. אה, התראו, הכמות שאני קונה בהתראו היא תשע יחידות. תשע יחידות, מחיר שקיבלתי, שימו לב, המחיר שקיבלתי בהתראו, בואו נראה. המחיר שקיבלתי, עשיתי הגבלה ל-5,390 אגורות. שימו לב, אני יכול להגביל את המחיר שאני רוצה שהעסקה תתבצע בה. אז זה אומר שהעסקה מתבצעת במחיר הזה, או פחות. והמחיר שקניתי הוא קצת יותר גבוה מאשר מה שיש עכשיו. אוקיי, okay, אז זה 5,390. 5,390. קצת יותר גבוה ממה שיש עכשיו, יכלתי לקבל מחיר יותר טוב. והעמודה שאני משלם זה 10 שקלים. ואנחנו פותחים פוזיציה בהתראו. ויהיה לנו מהתראו, בואו נראה כמה כרגע יש לנו בהתראו. התראו, כרגע יש לנו 81 יחידות, תהיה לנו 90 יחידות, אני אוסף עוד 9 יחידות, מפתח פוזיציה. ותראו שאינבסטינג מוסיף לכם עכשיו תכף, אתם תראו שהתראו תקפוץ לנו פה לראש הטבלה. אם זה לא קורה, אגב, אם זה לא קורה, פשוט לעשות רענן. אוקיי, זה לא קורה. רענן עוד פעם, אם זה לא יקרה עכשיו אני פשוט אעשה pause ואני אתן לו איזה כמה רענונים עד שזה יקפוץ, טוב. אוקיי, אז זה קרה בפעם השלישית שעשיתי רענן. <laughs> אוקיי, אז התראו, הוספנו עוד 9 יחידות, כרגע אנחנו עם 90 יחידות. ההחזקה שלנו בהתראו כרגע היא 4,800, אנחנו בהפסד של מינוס 4%. נקסט, מה אני עוד מוסיף? מה אני עוד מוסיף? בואו נראה. אחרי התראו, אני מוסיף ממנועי בית שמש עוד 7 יחידות. שימו לב, מנועי בית שמש, שהיא די מפתיעה, היינו כבר בהפסד עליה של 17 כרגע היא מטפסת. מנועי בית שמש, אנחנו כרגע ב-24 רווח עליה עם החזקה קטנה. אני מוסיף עוד יחידות. אנחנו כרגע בבית שמש עם 42 יחידות, אני מוסיף ככה בקטנה עוד. בית שמש, אני בונה לי פוזיציה לאט לאט. עוד שבע יחידות. בוא נראה את המחיר שקיבלתי. מחיר שקיבלתי, שמתי הוראה לבוקר, ככה שלחתי את זה וזהו. אני לא אוהב יותר מדי לרדוף, אני פשוט אוהב לשים אה, מחיר. ועשיתי שער הגבלה ל-700... 7,360 אגורות, והמחיר קנייה שהתבצע, המחיר ביצוע הוא 7,298. שימו לב, המחירים בסוף יום היו הרבה יותר טובים, אבל זה, זה מה יש. איפה אני? איפה אני? 7,298, אוקיי. 7,298 אגורות. והעמלה שאני משלם זה עשרה שקלים. שוב, יש מקומות שייתנו לכם עמלות נמוכות יותר, יש מקומות שייתנו לכם עמלות גבוהות יותר. אני ממליץ אה, לקחת מקום עם עמלות נמוכות, אבל לא בגלל שיש לכם עמלות אה, נמוכות, להתחיל לקנות ולמכור ולקנות, ולקנות ולקנות ולקנות, למרות שזה יעשה לכם ניסיון, אז אתם פשוט יכולים לעשות את זה. אז אה, באמת, העמלות הן אישיו, הן באמת עניין, אבל בסופו של דבר אני ממליץ לעשות כמה שפחות פעולות, לא אה, להיות אה, סוחר, לקנות, לק... אה, למכור, לקנות, למכור, לקנות, למכור, אני יותר מעדיף לקנות, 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 לקנות ולמכור קצת. אוקיי, אבל זה כבר עניין שלי, אה, תבחרו אתם. אוקיי, אז אחרי שהוספנו, שימו לב, הוספנו את בית שמש והתראו, כרגע אנחנו עם 101,200. רווח פתוח, 11,000, eh, כמעט 10,000 שקל, 10,000 שקל עכשיו, <laughs> 10,000 שקל רווח, וביומי eh, אנחנו עם 0.3 למעלה. בואו נסתכל קצת על בין המניות העולות והיורדות. אז יש לנו היום את ההחזקה הגדולה ביותר בתיק שלנו, החזקה eh, ספקולטיבית, שימו לב, eh, לא מומלצת לבעלי לב חלש. Eh, כמו שאמרתי בסרטון הקודם, המניה הזאת הולכת לקפוץ eh, באחוזים גבוהים למעלה ובאחוזים גבוהים למטה גם. אוקיי, okay, על כל איזו הודעה, על כל איזו הודעת חיסון, על כל איזו התקדמות, כן, היא הולכת eh, לטלטל אותנו. אז ככה, אז, אז אתמול המניה ירדה ב-8%, כי eh, מהסיבה שהם הוציאו eh, מניות חדשות, 40 מיליון מניות חדשות. שימו לב, נורוויג'ן כרגע, בואו נראה, נורוויג'ן הייתה לפני, הנה, שימו לב, עכשיו יש לה, איפה זה נעלם לי? בואו נחזור. נורוויג'ן אה, כרגע היא 200, 270, אני מעיף את הפרסומות האלה כבר, אוקיי, נורוויג'ן, אה, אה, כרגע, שימו לב, מניות בידי הציבור, 275 מיליון. אז מה שהם עשו אה, וגרמו למניה לרדת אתמול, זה להקצות עוד 40 מיליון מניות. זה אומר שמה שהם עושים, הם מכניסים שותפים לחברה ומדללים את המניות שכבר נמצאות. אה, זה כמו שיש לכם על העסק, נגיד, אה, 50%, ומכניסים לכם שותף. ומדללים אתכם ל-40 אחוז, אוקיי? עכשיו אתם מחזיקים רק 40 אחוז, אוקיי? אז תחשבו על זה, תחשבו על זה כזה דבר. נגיד, נורביג'ן כרגע היא 275, אז, אז נעשה... אם נגיד הוסיפו 40 מיליון, אז מה שנעשה, נעשה 40, נחלק ב-275, ושימו לב בכמה הם מדללים אותנו, ב-0.14, זה אומר 14.5 אחוז דילול. לא סתם, המניה ירדה אתמול, הם פשוט מכניסים עוד שותפים לעסק כי הם רוצים לגייס כסף, וזה אחת מהבעיות של חברות עם חוב, עם חוב גדול מאוד. זה עניין הדילול מניות, הם יכולים לעשות את זה חברים, זה לא סתם מניה ספקולטיבית, יש לה חוב גדול, אוקיי? Uh, זה לגבי עניין של נורוויג'אן, המניה ירדה אתמול בגלל שהם הקצו עוד מניות והם מדללים את המניות הקיימות, אוקיי? Okay? זה לא דבר חיובי, אבל גם זה לא סוף העולם. הם uh, מנסים לגייס כסף בשביל להחזיק את הצי אוניות uh, המטורף שלהם, 28 אוניות, אולי זה לא נשמע הרבה. אבל זה אוניות ענק שכל אחת מהן אה, עולה להן רק, רק כדי להחזיק אותה, אני חושב שזה עולה מיליונים, אוקיי? אה, זה לגבי נורוויג'ן, זה לגבי נורוויג'ן, בואו נסתכל על עוד דברים בתיק. נסתכל על עוד דברים בתיק, יש לנו את ראלקו שממשיכה לטפס למעלה, ראלקו כבר הופכת להיות החזקה מעניינת פה, אנחנו כבר עם 5,000 שחר החזקה. אה, קרור גם עולה היום. ב-3.8, קרמיט ממשיכה ב-2.7, דיסקונט. שימו לב לבנקים גם, מתחילים להיראות מעניין. כן, אולי נוסיף פה עוד קצת. היינו כבר במינוס 17, מינוס 10 או מינוס לא יודע כמה 17 עם דיסקונט, ועכשיו אנחנו כבר עם פלוס 6. נראים מעניין. דבר <אח> נוסף שאתם צריכים לראות, מדד תל אביב 125, אנחנו כבר עם פלוס 7, שימו לב על ההחזקה הקטנה. רק פשוט לקנות מדד. אחלה, אז תראו את זה, עם פלוס 7. מי עוד בין העולות? אינטל בקטנה, בין הירדות? יש לנו, תראו את אמיר שיווק יורדת היום. אמיר שיווק, דימרי, אינרום, דיסני. בית שמש אחזקות, כליל. ובואו נדבר על המרוויחות הגדולות בסך הכל, יש לנו את אמיר שיווק הרגע עם 72 כבר, יפה. הופכת להיות אחזקה אה, גדולה עם אה, 5200. יש לנו את אלפא ביצי עם 69 כמעט, יש לנו את וולט דיסני עם 40 כמעט, יש לנו את ראלקו אה, שמתקרבת לו 30, 25 אחוזים, בית שמש עם 20 אחוז, פפסיקו, קוקה קולה עם 13 כל אחת, כליל. עם 13 כבר, דמרי עם 10, גולן עם 10, בסך הכל חוץ מאינטל, אטראו ונורוויג'אן, אנחנו כמעט ירוקים על כל התיק, כמובן שהכל פתוח מפה חברים, הכל פתוח מפה ובואו נראה, בואו נראה מה עוד מאוד מעניין, שימו לב, חודש נובמבר אנחנו עדיין ירוקים מאוד עם 6,300 שח, ובאחוזים אנחנו עם 6% למעלה, חודש בינתיים נראה טוב, חודש נובמבר. זהו. חברים, נראה לי דיברתי על כל מה שרציתי בסרטון הזה, ככה, דיברנו על מה אנחנו קונים לתיק שלנו. מה אנחנו קוראים לתיק? על האחזקות שהוספנו, הוספנו את בית שמש החזקות, התראו. דיברנו על נורוויג'ן קרוז שירדה לנו אתמול בשמונה אחוזים, היום היא מתקנת למעלה קצת, אבל על הסיבה של הירידה יש לנו דילול מניות, אוקיי? דיברנו על כל שאר התיק. לא חברים, בסרטון הבא, למי שעוקב, למי שרוצה. אני הולך לדבר קצת על עניין הדיבידנדים, איפה אנחנו יכולים לראות שהחברה מחלקת ומתי, והאם החברה מגדילה דיבידנד, אוקיי? זה מה שאני הולך לעשות בסרטון הבא. אוקיי, טוב. זהו, עד כאן הסרטון הזה, חברים. נתראה בסרטון הבא. אם אתם אוהבים את התוכן, תירשמו, תעקבו, תעשו לייק, יאללה. It'll be later.